צא, צא, כנס, נו מה, נו, אתה לא שאין מיטה נורמלית, איך אפשר לשמוח, נו, ברצינות, ארבעת המינים שלך, בסדר, לא בסדר, נענע אותם, נפל לך, לא נפל לך, תראה את הערבה שלך כמו איזה גוססת כבר, כאילו באמת, איך אפשר להיות מארחים, מתארחים, מה זה כיף, תמיד כל המשפחה, ויהיה עוד חג ועוד שבת, ועוד חג ועוד שבת, איך זה, איך אפשר לשמוח בדבר הזה? אז אולי זה יהיה הנקודה שאנחנו נדבר עליה, מכיוון שזו הנקודה העיקרית. כל אחד מאיתנו מרגיש, בזאת השם אני יכול להיות שמח, אם רק יהיה לי א', ב', ג', ד'. מה זאת אומרת? אני יכול להיות שמח בזאת השם כבוד הרב, אם הפרנסה שלי תהיה יותר טובה. אני יכול להיות שמח אם יהיה לי אישה טובה יותר, בעל טוב יותר. אני מוכן להיות שמח אם הילדים שלי יותר מחונכים. כל אחד מאיתנו אין לו בעיה להיות שמח, רק אומר, יש משהו שמפריע לי. משהו שמפריע לי, שאם זה לא היה, אז. וכל אחד יש פה רשימה, אני אומר, תעבור אחד-אחד. יש רשימה, אחד זה הבריאות, אחד זה הפרנסה, אחד זה ההורים, השכנים, הדודים, הילדים, מה שתרצה. לכן אומרים לנו חז"ל, חג סוכות הוא כביכול מודל של שמחה. למה? אתה צריך להיות מסוגל להיות שמח עם כל הבלגן. זאת אומרת, עם הסוכה ועם הזבובים ועם הגשם ועם ארבעת המינים. אתה אמור להיות שמח, ועד כדי כך שיבוא לנו חס של בתביעה אחרי 120, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב ברוב כל. זאת אומרת שכן מצפים לנו להיות בשמחה. אז שאלה איך עושים את זה, השאלה איך לא, אז כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. אז תראו, קודם כל אני לא אוהב מיסטיקה. מה זאת אומרת לא אוהב מיסטיקה? אל תחפש סגולות איך להיות מאושר, כי אין כאלה דברים. היה בית חולים בארצות הברית. מחלקת טיפול נמרץ, זו מחלקה הכי מפחידה מה שנקרא. מיטה מסוימת בכניסה לחדר, פתאום יום שישי, לא סתם, יום שעה 9, הבן אדם שישן שמה, כאילו מושפז שמה, נפטר. עכשיו תבין, פעם ראשונה אמרו, אוקיי, מקרה, קורה, טיפול נמרץ, אחי, זה לא ספה. אנשים שפה יכול להיות שהם בחלק של מעבר. אבל הביאו מאדם אחר. בכלל מחלה אחרת, בעיה אחרת, לא חשבו על זה בתחילה כתופעה. יום שישי, שעה 9, טיפול נמרץ, אחי, הכל פה מכונות, הכל פה על המילימטרים. טאק, גם הוא נפטר. לא משנה איזה גיל, לא משנה אם זה גבר או אישה, לא משנה איזה מחלה, נו. בפעם השלישית שזה קרה, הבינו, חביבי, זה לא סתם. יש פה איזה כללה, יש פה איזה, לא יודע, משהו במיטה, מה, לך תדע. טוב, כל הרופאים, כל אחד הביא, זה איש דת שלו, אתה מבין? רופא נוצרי הביא כומר עם צלבים ודברים כאלה, הרופא המוסלמי הביא איזה קאדי עם כל מיני כאלה חמסות. ולהבדיל, להבדיל גם הרופא הזה הביא, הרופא היהודי הביא איזה רב, אתה יודע, עם מזוזות עניינים. אמרו בוא נראה, הציבו מצלמות, בוא נראה מה קורה. בוא נראה, אולי זה שדים, אולי זה משהו, לך תדע מה קורה, איך יכול שאדם מת? כולם מוכנים שעה 9 הוא נפטר, כן? 8? לא קורה כלום. 8:30? הוא עדיין חי. 8:45, הכל בסדר. ב-8:50 נכנס המנקה הספרדי. היה איזה אחד פרננדו. הוא מנקה מחליף. היה מנקה הזה בחופשת לידה. בא עם השבע אבק, מחפש שקע, לחבר את השבע אבק. מוציא את המכונת הנשמה, מחבר את השקע, מתחיל לשאוב. אתה מבין? זאת אומרת שבסופו של דבר אתה מוצא שהפתרונות הם הרבה יותר פשוטים ממה שאתה חושב. אתה חושב, לך תדע מה קרה, איך קרה. הוא לא יודע את הפרוצדורה, הוציא את השקע. אני אומר, זה טיפול נמרץ פה, כולם הנשמות גם ככה. ולכן העבודה שלנו גם כן, אל תחפש לא בשמיים יום חז"ל. אל תחפש דברים שאז אם יהיה לי את זה, אז אני אהיה מאושר. ולכן תכנו שלושה דברים שלפי דעתי חשובים. נקודה ראשונה, זה גם טיפ לאריכות ימים ושנים. כולם מכירים את הסיפור הזה, אני לא צריך להרחיב. הגמרא מספרת במסכת עירובין על אחד בשם רבי פריידה. רבי פריידה היה לו תלמיד כישרוני, רק אחרי 400 פעם היה קולט מה שמדברים איתו. לא יודע אם מישהו פה מלמד או משהו, אפילו אם אתה אבא, אתה לומד עם הילדים שלך. תכף כדי ללמד את הבן שלך משנה, אתה צריך ללמד אותו 400 פעם. אתה יודע מה זה 400 פעם? נגיד ואתה מלמד אותו אפילו בדקה את המשנה. בדקה. משהו, זהו. נו, 400 דקות? מה זה, כמה שעות זה? 4 שעות? לא יודע, אני לא יודע חשבון. 4 כפול 60, אתה מה? 7 שעות?
תעשו חשבון, לא משנה, 400 חלק ל-60, כמה זה יוצא? 6.5 שעות, סגור. 6.5 שעות, משנה אחת. כבר איזה כישרון. הייתי לומד אותו פעם אחת. רבי פרידה זה התלמיד שלו. אומרים חזל, כבר פעם, הכל בסדר, נהדר. הבעיה היא שיום אחד כולם מכירים את הסיפור, הוא לומד איתו, והשמה של הרב נכנס, אומר הרב, יש לך חתונה היום, אל תשכח. טוב, הרב מסיים לומד אותו, מה זה קשור? לימד אותו 400 פעם, בסוף 400 פעם, זה אמור ליפול לאסימון. הבנתי. לא נופל לאסימון, שואל אותו הרב, מה קרה? מה ישנה? למה היום לא נופל לאסימון? אומר לו הרב, אני לך את האמת, אני שמעתי שאתה אומר את החתונה, אז מראש לא הקשבתי לך, כי ידעתי את עד רגע חותך. נו, אז מה? עכשיו, אם זה היית אתה, אחר, לא תגיד שהוא אמר לך את זה באמצע. הרב, תעצור, אני לא מקשיב לך. הוא חיכה, זה כמו, אתה יודע, יש שוטרי תנועה כאלה, למד עליהם זכות, שזו העבודה שלהם. הוא עוקב אחריך, הוא נוסע מאחוריך. איזה 10 דקות. אחרי זה סתם. תעצור בצד, לפני, אתה ראית מה עשתה, מה, למה אתה צריך לעקוב אחרי? להוריד לי את הלב, תעצור אותי בזה בכלל. היה מקרה שמישהו סיפר לי, שוטרי תנועה, תמיד יש להם כאלה, לפעמים כאלה קטעים, הם נסעו אחרי מכונית, פתאום, יש להם מכונית שלט למכירה. אמרו, בוא נסנדל אותו, השוטרים. בוא נתקשר אליו, הוא הרים את הפלאפון, נדפק לו דוח. תראה איזה רעיון. טוב, אז הם מאחוריו, מתקשרים אליו, רואים את המספר, מתקשרים אליו. הוא שם על דיבורית. הוא אומר, כן. הוא אומר, שלום, אנחנו רואים את המודעה של האוטו, היינו מודעים לקבל פרטים על האוטו. הוא אומר להם, נו, מה את כמה אתם רוצים? הוא אומר, לא, אנחנו לא שומעים אותך טוב, תקרב את הטלפון אליך. הוא אומר להם, אני לא יכול. הוא אומר, למה אתה לא יכול? הוא אומר, שני מנייקים מאחוריי, חכו שהם יעברו. סלב, טוב, בקיצור. תמיד, אני רק אומר את זה מכיוון ש... כל אחד מאיתנו, למה אתה מחכה שאני איזה, תעצור אותה וזהו, נו, מה אתה, סתם נוסע אחר, בסוף תעצור בצד. עכשיו אני אומר את זה מכיוון שרבי פרידה יכל להגיד לתלמיד, נו מה אתה עושה צחוק, אתה תעצור אותי באמצע, מה נתת לי למשוך 400 פעם, סתם על חפש. רבי עקיבא, כולם מכירים את הסיפור, לא מתרגש, אמרו לו, אין בעיה, אני אמרו לך עוד 400 פעם, עוד 6.5 שעות, הרביץ אותו על אותו חומר, בואו נצטרך את כישרון. ובסוף 400 פעם יוצאת בת קול, נכון? ומה אומרת הבת קול? רבי פרידה תבחר, או שאתה מקבל 400 שנה תוספת על החיים שלך, 400 שנה תוספת על החיים, או שאתה וכל בני דורך לעולם הבא. אומרים חז"ל מה הוא ביקש? עולם הבא. עולם הבא לכל הדור ולי. אמר הקדוש ברוך הוא, תנו לו גם את זה וגם את זה. זאת אומרת, זכה ל-400 שנה חיים, ועולם הבא לעצמו ולכל הדור. זאת אומרת, מה אני יכול ללמוד מהסיפור הזה? חז"ל לא סתם שם לנו סיפורים, כאילו, אתה יודע, לשרשע אותך קצת, שיהיה משהו מעניין בגמרא, למה אי אפשר כלומר הלכות הלכות בו? אגדת. אם הגמרא מספרת לי את זה, זה מבחינתי כמו הלכה. זאת אומרת, כמה דברים אני למדתי פה. דבר ראשון, אתה צריך ללמוד, שאדם לא מקבל משהו מיוחד, אם הוא לא עושה משהו מיוחד. זאת אומרת, לכאורה, אפילו לפי דרגתו של רבי פרידה, 400 פעם כל יום, הוא לא קיבל על זה את השכר. זאת אומרת, אחרת למה הוא קיבל את זה עכשיו? אני מקבל את זה אתמול או שלשום. אתה יכול להגיד לי, אולי זה הצטברות, גם יכול להיות. זאת אומרת, זה לא חוכמה פעם אחת לעמוד בניסיון. בוא נראה אותך לאורך זמן. אבל הכלל הברור, שעל אקסטרה, אתה רוצה אקסטרה, מקבלים רק אם עשית אקסטרה. אם אתה עושה אקסטרה, תקבל אקסטרה. זאת אומרת, אם אתה מעביר על המידות, לא סתם אתה נחמד. קרה איזה משהו שניסיון, אופה, מנפת אותו, אתה מקבל אקסטרה. אין אקסטרה, אין אקסטרה. אתה רוצה אקסטרה מבורא עולם, פרנסה, בריאות. עכשיו, אף אחד לא מתאם לא יודע מה נקצב לו, חס ושלום, יכול להתקצב הרבה פחות. אתה רוצה יותר, אתה חייב לעשות טיפה יותר. אבל טיפה יותר, זה לא אומר שאתה צריך עכשיו שבועיים לחזור איתו 400 פעם כפול 2. לא, אפילו פעם אחת. זאת אומרת, האקסטרה יכול להיות אפילו משהו קטן. התגברות של פעם אחת, של מידה אחת עיקרית שנקראת סבלנות. וזה אני אומר לכל אחד מאיתנו, זה כלי ממש חזק. סבלנות. אשתך באה לך עם איזה קטע. נמאס לה, אין לה כוח יותר. היא לא רואה שום עתיד, לא לילדים, לא לך, לא לקשר ביניהם. אל תלחץ, באמת על מך, אל תלחץ.
תגיד לה, תקשיבי, זה זמן של חגים, באמת אני אומר לכם. זה זמן של לחץ. זה זמן שתחשוב מה עברנו. עכשיו, אנחנו הגברים, בסדר, גם אנחנו עוברים, כן, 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 כן. אבל תכלס נשים צריכות לבשל, והקניות, ולהחזיק את הראש, ולדאוג, ובגדים, ומה לעשות, ולפני, ועכשיו לא מחפשים, וצריך לחבש מלא לפני, אתה יודע מה צריך לחבש בכלל? לא, לא, זה שם במכונה, זה עושה לבד. תחשוב כמה, אז היא בלחץ, בלחץ אטומי. ולכן, פשוט להרגיע אותה. בואו נעבור את השבת, אחרי זה נעבור את החג, שלב, שלב, סבלנות. גם אם נראה שהיא לא מקבלת ממך בכלל, כאילו מה שאתה אומר, זה לא עוזר לה, זה לא אומר לך במקום, יו, תודה, מה זה עזרת לי? היא לא תגיד לך את זה. אבל יכול להיות שלמחר בבוקר, היא תבוא ותגיד לך, תודה חמוד, תודה שהיית לכם בשבילי. הבנת? סבלנות. סבלנות עם הילדים. הילדים יעלו לך לעצבים, אתה תראה. אני אומר, לא אתם פה, פה ברוך השם לכולנו נחת מהילדים, הילדים שלנו ממש באגרטלים. כאילו, סחלבים, אתה מבין? לא זזים, יפים כאלה, חמודים, עושים שצועים. אז הנקודה העיקרית היא, יש אנשים שהילדים עושים קצת בלגנים, סבלנות, אין מה לעשות. שם המשחק, סבלנות. ואתה רואה שבסופו של דבר, אם אתה לא חושב על עצמך, הרי רבי פרידא יכול להגיד, עזוב את כל הדור, אתה לא יכול להמיר לי את זה? אדם זוכה נגיד בלוטו, לא בלוטו, זכה בפרס של מכונית. הוא יכול לבקש, תביא את השווי של הכסף. אלוקים אחד, הבת קול אמרה לו, או 400 שנה, או עולם בא לך ולכל הדור. הוא יכול להגיד, עזוב את כל הדור. תביא לי את זה. מה קשור כל הדור? תעשה לי שווה כסף, תביא לי משהו אחר, תביא לי גם את 400 שנה וגם עולם בא רק לי. רק לי. מה אני צריך את כולם פה? מה אכפת לי עם כולם? ברגע שאתה חושב על אחרים, הוא רצה לאחרים ולא, אז אתה תקבל גם הרבה יותר. זאת אומרת, תנסה לחשוב על השני, וזו נקודה מאוד חשובה להבין את זה, כי כל אחד מאיתנו אחוז מאוד בעולם שלו. ואנחנו צריכים להבין איך אני רואה טיפה את הסביבה היותר רחבה שלי. ואני אסביר מה אני מתכוון. שפו, שפו, זה טוב, נתן כיסאות, נתן כיסאות הכל. מה הכוונה לחשוב קצת על השני? זהו, מי שלא דחף בלתי נשלט, תזיזו קצת כיסאות, ואחרי זה... סתם. הסכם מצוות, תודה רבה, השם יברך אתכם. ולכן הנקודה העיקרית מבחינתנו, זה הנקודה הראשונה, אתה רוצה להצליח, אתה חייב, אם אתה רוצה בשמחה, להיות בסבלנות. בסבלנות זה כלי מאוד חשוב, גם בשביל עצמנו. אדם רוצה להשתנות. אדם ביום כיפור עמד מול בורא עולם, אתה יודע, חטאתי, אביתי, משאתי, וואלה, אני צריך לפתח דף חדש. פתח דף חדש, בבקשה. לא עבר שבוע אח שלי, שבוע לא עבר. נו, איפה הפרצוף שלך? אז לצורך העניין, סבלנות, בסדר, גם להשתנות, לוקח זמן. אין שינוי ברגע, אתה מבין? אין כזה אוקוס פוקוס, זה אצל ה... לא יודע מה... הייתה אישה אחת הלכה בארצות הברית שם כאלה דברים, אתה יודע, הם עושים ניתוחי פנים. שיפוציה. טוב, היא יצאה מהמוסך של הפנים. היא באה עוצרת איזה מישהו שם בחנות מקולת, אומרת לו, תגיד לי, בת כמה אני נראית לך? שהיא בת 52. אומר לה, את? וואלה, 30. אומר לו, 52. אומר לה, וואלה, שיחקת אותה. נמשיכה על החנות ירקות, שואלת המוכרת, תגיד לי, בת כמה אני נראית לך? אומר לה, וואלה, 25. אומר לו, זה לא סיגרות, סתם אני. 52. אומר לה, וואלה, יפה. מגיע לחנות ספרים, בן כמה, עד כמה אני, אומר לה, את וואלה, 23. אומר לה, וואה, 52. נהדר. ממשיכה ללכת, באה לתחנת האוטובוס, לנסוע הביתה, מישהו בתחנת האוטובוס אומר לה, בוא נגיד לך בדיוק עד כמה את. אומר לה, בחיים לא יכול לדעת. אומר לה, בוא נתערב. כמה אתה רוצה, כמה את רוצה? 5,000 שקל, יאללה, בואי שימי. שמה 5,000, הוא איש 5,000. נו, בת כמה אני? אומר לו, טוב, אני אגיד לך, זה לא כמו, תביא לי את הכסף אחרי זה, אין בעיה. את? בת 52. אומרת לו, איך ידעת? תביא את הכסף, אני אגיד לך. נתן את הכסף, אמר לה, אני הייתי מאחורייך בחנות ספרים. הבנת? מה זאת אומרת? לפעמים, אתה פשוט צריך לקבל את המידע. אם יש לך את המידע, יותר קל לך... להתמודד. ולכן המידע העיקרי לדעת 100% יהיו קשיים. 100% יהיו הפרעות. 100% יהיו עליות וירידות. חייב להיות. אין מציאות בעולם שהעולם שלך יהיה מושלם. אפילו לא יום אחד, אני מחכה, יום אחד. אין דבר כזה. זה אחרי 120. עכשיו כל יום יהיה חייב להיות עם ניסיונות, עם אתגרים, עם עליות וירידות, עם תקופות כאלה, תקופות כאלה. חייב להיות. אז הנקודה הראשונה, אתה חייב להיות בסבלנות, תן לזה לעבור.
כמו שיש מזג האוויר, לא יודע מה, גשם, שלג, תן לזה לעבור, אני אומר לך, זה יעבור. אחרי זה יומיים שלושה, אתה לא זוכר בכלל שהיה סופה בכלל, אתה לא זוכר כלום. סבלנות, נקודה ראשונה. נקודה שנייה. אנחנו יודעים בסוכות, זה חג של אמונה. וזה חג של אמונה, פירוש הדבר שאנחנו צריכים להתחזק אחרי החזן, אומרים שלא לעשות את הסכך שהוא צפוף כמו תקרה. צריך לראות את הכוכבים. אתה צריך להרגיש, אני תחת צילו של הקדוש ברוך הוא. יש הרבה יהודים תמימים, באמת, אתה רואה, תינוקות שנשבו, באמת, יפה לראות את זה. אני נוסע בדרך, נסעתי דרך ערים חילוניות. אתה רואה, אנשים עושים סוכה מתחת למרפסת. חמודים, אתה מבין, שם יעזור. זה לראות, באמת, הם מאוד משתדלים. אתה מבין, אנשים לא יודעים פשוט, לא יודעים. הסוכה צריכה להיות הרי מתחת לכיפת השמיים, שנרגיש שרק בורא עולם שומר עליי. אתה יודע, נפגשתי עם, יש את צבי חזקאלי. כן, צבי חזקאלי. כתבנו לעיני ערבים. כן, פרשננו. אז יהודית חמוד, באמת צדיק, אני אומר לכם, האדם שעשה כברת דרך מדהימה, באמת מדהימה, חוזר בתשובה אמיתי, עבד השם, משתדל, קלה כחמורה, אני אומר לכם. הוא אמר לי, פנגל, תראה, אני, יש לי הרבה מאוד קטעים, הוא אומר, יש לו שריטה כזאת עם ערבים? לא, אז הוא אומר לי, מאז שאני הייתי אחרי הצבא, אומר, אני החלטתי שאני, הוא לא היה מסתרעב או משהו, הוא היה יחידה מובחרת, אבל לא, הוא החליט שהוא לומד ערבית. הוא אומר לי, הייתי נוסע באוטובוסים שלהם, סתם, נוסע לרמאללה, ללמוד ערבית. באוטובוס אני שומע את השפה שלהם, אני לומד את הניואנסים, אני, ככה למדתי ערבית, ככה נהייתי איזה. הוא אומר, יום אחד, הוא אומר לי, בוא נספר לך מה זה להרגיש שרק אלוקים יכול לעזור לך. רק אלוקים יכול לעזור לך. הוא אומר, יום אחד הוא נשלח על ידי הטלוויזיה הישראלית, הוא ועוד כתב אחד, להקליט איזה שייך ברמאללה, שמסית ודברים כאלה, מדבר לא הכי בסדר. אז כנסו לדרשה שלו, ישאלו אותו גם שאלות כדי שיענה תשובות שאנחנו רוצים, להקליט אותו ולהוציא את זה החוצה. טוב, נכנסים לשם, הוא אומר עכשיו, הדרשה של השייח הייתה קצרה מדי, כנראה לא הכין הרבה חומר, אז דיבר קצת, שאלו אותו כמה שאלות, הקליטו, זה נגמר, יאללה הם יוצאים. טוב, אז יש להם עכשיו עד שרכב החילוץ יבוא, עכשיו, צבי יחזקאל אומר, אני מחופש לשייח, אני השייח, כאילו עוד שם, והוא כאילו המשבק, כאילו העוזר. טוב, עכשיו מה, יש להם זמן. יש להם עוד חצי שעה עד הרכב חילוץ שיבוא לקחת אותם. אז הוא שואל את החבר שלו, מה אתה רוצה בינתיים? הוא אומר לו, אני רעב. הוא אומר, אז בוא נכנס פה למסעדה. נכנסים למסעדה ברמאללה. הוא אומר, תבין את האווירה? פסטורלית. נכנס למסעדה ברמאללה, אומר, אתה רואה חצי מסעדה, חיילים של חמאס. יושבים סביב שולחן אחד. צד שני של המסעדה, חיילים של פתח. עכשיו, הם, זה, אף אחד לא אוהב את אף אחד, כן? והשולחן היחיד הפנוי באמצע. זאת אומרת, אתה יושב, גובה ראיות. עכשיו, אתה לא יכול לצאת, כאילו, לא מתאים לי, מה, אני נכנס למסעדה, לא נכון, מה שנקרא. למה זה, אסור לך לעורר חשד בכלל, אתה צריך לשחק אותה הכי טיפיש בעולם. טוב, מתיישבים? המלצר מגיע, מה תזמינו? אז צבי חזקאלי אומר, אני ראיתי מה שהחמאס הזמינו, זה משהו, זה נראה לי טוב, זה לפני שחזר בתשובה, כן? אז הוא אומר, אני רוצה כזה, למה עדיף להיות בצד שלהם, הוא אמר. שיראו שאני אוכל מה שהם, זה יותר, עדיף, הם יותר חזקים, עדיף להיות בצד שלהם. הוא אומר, אני רוצה את זה. עכשיו, הוא השני לא בקי, אז הוא, המלצר שואל אותו, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, אני רוצה חומוס. המלצר מסתכל עליו, אומר לו, אינטה יהודי? אתה יהודי? כאילו, עכשיו תקשיבו, זה צמד מילים שלא כדאי להגיד אותם במסעדה ברמאללה שלידך חמאס ופתח. זה לא הזמן, אחי, זה לא הזמן. עכשיו, הוא לא הבין איך הוא קלט. בוא נאמר איך הוא קלט. מה עשינו? עכשיו, תבין איך שאומר אינטה יהודי, הוא לא אמר את זה בשקט. ערבים, בדרך כלל מדברים שישמעו. אז כל, גם הפתח, גם החמאס, ווף. כאילו, מה זה? מה קרה? עכשיו תבין, הנשקים שלהם אומר זה על השולחן. לא תגיד אפילו בכיס זה אקדח. על השולחן כל הציוד. זה רק לקחת, ושלום על ישראל. עכשיו הוא אומר, באותו רגע, זה שמהטלוויזיה, שבא איתו, נהיה לבן לגמרי. הוא אומר, אני בחיים, גם שאני מכן, אני הסתובבתי בתוך גובה הראיות הכי נורא שבעולם, רעדתי מפחד, הוא אומר. זהו, הלך עלינו. פעם ראשונה כאילו חשפו אותנו. בוא נבין, אין לך שום דבר פה עליך. מה אתה עושה? עכשיו, הוא אומר לי באותו רגע, אני תמיד היה לי ניצוץ, אומר יהודי, ביקשתי מבורא עולם, תקשיב, רק אתה יכול לעזור לי עכשיו. כאילו, מה אני אומר? מה אני עושה? ואז הוא אומר למלצר, עזב אתה, זה מג'נון זה. קוראים לו אבו חומוס. הוא אוהב חומוס. אומר לו המלצר, הוא לא מתרגש, הוא אומר, לא, רק יהודים אוכלים חומוס בבוקר. אנחנו לא אוכלים חומוס בבוקר, רק בערב.
ואז הוא כאילו, בסדר, אבל הוא... הוא דפוק, כאילו, זה מג'נון, זה אבו חומוס, נו, מה נעשה? ואז הוא אומר, כאילו, אתה רואה, פתאום יש לו עושים, כאילו, המלצר נשבע, וואלה, אבו חומוס, וואלה, מג'נון, וואלה, בסדר, אלא בוא. ואתה רואה, כולם חזרו לאוכל, יופי. הוא אומר, פעם ראשונה שהרגשתי, אתה יודע מה זה? רק אלוקים יכול לעזור לי עכשיו, רק אלוקים. הוא אומר, זה הרגע שהוא אומר, אני לא אשכח בחיים שלי, והייתי בהרבה מקומות המפחידים. ואני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, כי ברגע שאתה מרגיש נקודה כזאת, רק אלוקים יכול לעזור לך, אז הקשר עם בורא עולם הכי חזק. אז זה הרגע שאתה צריך להגיע, אתה מבין? להגיע למצב, לא הרופא, הכסף, השכן, פרוטקציות, יהיה בסדר. רק אלוקים יכול לעזור לי, כאילו אני כלום בכלום בכלום. זה מה שאלוקים רוצה, ולכן אתה רואה, אנחנו עוברים את כל הסדרה, הסדרה הזאת מראש השנה, שאתה רואה שאתה מכתיר את המלך כביכול, אתה מבין, ידע כל יצור כי אתה יצרתו, אני כלום, אני מבטל המלך מה שנקרא. ואחרי זה גם אם אתה חושב שאתה כן משהו, מגיע יום כיפור ואתה צריך להוציא את כל הלכלוך, כל העבירות, אתה. זה שהרב לוי יצחק מברדיצ'ב, שהיה הסנגורם של ישראל, אומר, דורות קודמים היו שקרנים, כך אומר, שקרנים גם ביום כיפור הם שקרים מול בורא עולם. במה? אומר, בוידוי. הם אמרו, אשמנו, אתם אשמתם אתם. דורות קודמים כאלה צדיקים, בגדנו. במי בגדתם אתם? גזלנו, איזה גזלתם? אומר, אנחנו דוברי אמת. כל מה שאנחנו אומרים, אמיתי. אתה יכול, על כל משהו בוידוי, בינינו, וואלה, צודק. וואלה, צודק. הוא אומר, אז לפחות רק בזכות אמירת האמת הזאת, שאלוקים יוצא אותנו זכאים, כך הוא אמר. ולכן הנקודה הזאת היא, שמודה ועוזב ירוחם, אז אתה מבין, מגיע ליום כיפורות, בראש שנה, לא דיברו איתך לעבירות, הכל בסדר, תמליך את המלך, נהדר. אבל ביום כיפור אתה רוצה את כל הג'יפה שלך החוצה, ואתה פתאום רואה איך זה יכול להיות, נו מה? שנה שעברה קראתי את זה ואמרתי שחלס, חלס! נו, רשימה חדשה, אתה מבין? הספקת השנה בלי עין הרע, בלי עין הרע. אולי אמא נראה יותר נכון. ואז מגיע חג סוכות, שאני חושב שתתבטא לגמרי, אתה מבין? בוא תישן בסוכה עם החום והזבובים, תתבטא לגמרי, לגמרי. ורק כך אני ארגיש, אין עוד מלבדו. רק בורא עולם. כי אחרי אתה חושב, הנה אני עשיתי וזה. היה אחד הלך, נסע עם שופניים חשמליות היום, אתה מבין? אז הוא נסע לחנות משקאות, לקנות לחג, אז הוא קנה וויסקי. וויסקי כזה יקר שיהיה, אז הוא שם את זה יש כזה... סבל, כן. עכשיו, הוא פתאום חשב, רגע, זה בקבוק וויסקי יקר. חס ושלום עולה אני איפול. זה אופניים, זה לא... ישבר הבקבוק. אז הוא שתה את כל הבקבוק. ואז כשהוא הגיע הביתה, הוא אמר, זה היה נס שתית בקבוק. למה? כי נפלתי 7 פעמים באופניים. אתה מבין? עכשיו, זאת אומרת, אתה יוצר את הבעיות, ואחרי אתה בטוח שאתה בסדר, אתה מבין? ולכן הנקודה העיקרית היא להבין שאני צריך להגיע למצב של אין עוד מלבדו. הרגשה לא רק שסבלנו ואתה יודע, אלא באמת אני רוצה להרגיש שאין עוד מלבדו. עכשיו אני אגיד מפורש, יצר הרע ינסה להפריע לך. אנחנו היום בלילה ניכנס למשל לאושפיזין של יוסף. על פי המקובלים, יוסף הצדיק זה האושפיזין השישי. וחז"ל אומרים שעל הפסוק, ותתפסהו בבגדו, שאותה יש פוטיפר, ותתפסהו בבגדו, אומרים חז"ל, מה זה בבגדו? בבגידות שלו. זאת אומרת, היצר הרע, שזה אש פוטיפר, מנסה לתפוס את הבן אדם בבגידות שלו. אתה בא להתחזק, אתה רוצה להיות בשמחה, ויצר אומר, אתה לא מתבייש, תראה איך אתה נראה. תראה מה עשית, תראה איך נפלת, תראה מה בסוכת, בתוך הסוכת עושה שטויות לי. זאת אומרת, איך זה יכול להיות? אתה יש לך פרצוף בכלל לחייך, מה שנקרא? ואז אתה מתחיל כזמת למצב של הפנים. כי תבדקו על עצמכם, אני יודע על עצמי, אם אדם, אנחנו כאילו באמת פיקס מבחינת עבירות, אתה מרגיש טוב עם עצמך. בעצם שאתה עושה שטויות, אתה עצמך מרגיש על הפנים. יש לך הרגשה כזאת, איך, תבין. אבל עכשיו מי שנותן לי את הרגשה על הפנים הזאת, בעיקר זה יצר הרע. ולכן ותתפסהו בבגדו, ותאמר לו, שכבה עימי. תשאר איתי, עזוב אותך, אין לך תקנה גם ככה. אין לך תקנה, אתה רואה שניסית, אפילו לא עבר שבוע מיום כיפור. העבודה שלך היא וינוס. משאיר את הבגדים אצלה, את כל הבגידות, אני משאיר אצלה, ואני בורח. אני בורח כמה שאני יכול יותר מהר. להמשיך לרוץ. אל תעצור לי, חמוד. אל תעצור, תמשיך, תמשיך, תמשיך. זה סך הכל ניסיונות.
נעשתה סיפור לנו את הסיפור הזה על רב לוי מאיץ בדיצ'ב שלא היה להם אתרוגים. היום בלי עין הרע אנחנו בעולם כזה, אתה מבין מה זה? אתה יכול לעשות ג'אגלינג עם אתרוגים היום, אבל פעם אתה יודע לא היה אתרוגים. חוץ לארץ, אירופה, אין אתרוגים, אין אתרוגים, קור וזה לא פשוט בכלל. בקיצור, עד שמצאו בן אדם אחד עם אתרוג, תמיד יש הסיפור הזה, אדם אחד עם אתרוג, ואמרו לו תקשיב, רוצים את האתרוג הזה לרב לוי יצחק מרדיצ'ב. אז הוא אמר אין בעיה, אבל תשלמו לי, אני בדרך הביתה עכשיו. אמרו לו מה אתה רוצה, מה הוא ביקש? יפה, אומר אמי במחיצתי, אני רוצה שהרב יבטיח לי, רב לוי יצחק מרדיצ'ב, ששנים עובד עם עצמו, לומד תורה, מסנגר על עם ישראל, בקש ממנו בן אדם, אני רוצה שתבטיח לי הרב, אמי במחיצתי, אני שכן שלך בגן עדן. תקשיב, וילה בקיסריה, אני ה... לא, דו זה מעליב, כאילו מי חי בדו, אחי? זה קיסריה. אבל אני הצמוד אליך, אתה מבין? אני מול הים יחד איתך, אחי. אומר לו רב לוי מרדיצ'ב, קיבלת. תראה איזה כוח יש לצדיקים, אה? אבל אם יש להם כזה כוח, למה לא, יאללה בואו, אני מבטיח לכולכם עכשיו. למה צריך כאילו, מה, אתה עושה איתי קומבינות? תביא לי את רוק הבלי מחיצתי. תהיה גבר, תבטיח לי גם לי זה. תראה, נביא צוף הסיפור, אז נביא למה זה לא ככה עובד. בקיצור, אמר לו, הבטח, קיבלת. קיבל, נתת את רוק, אמר, טוב, תשריתנו, תדאג שזה היה את רוק, איך גם שלך. ורב לוי יצחק מרדיצ'ב נותן הוראה, אף אחד לא מזמין אותו לסוכה. אין סוכות, אף אחד, אל תכניס אותו לסוכה. טוב, ערב החג, אחרי התפילה, מחכה שמישהו יזמין אותו, אורח, מסכן איפה להיות. אף אחד לא מזמין אותו. הוא ניגש לגבאי, אולי אתה מסדר לי, אין אף אחד, בא לסוכה, אין אף אחד. עד שמבין, וואלה, נראה לי הרב עשה פה איזה קומבינה. הוא בא לרב, אמר לו, הרב, זה לא יפה, אני אורח. תקבל אותי לסוכה. הוא אומר, אתה רוצה סוכה? אין לי בעיה. תוותר על מי מחיצתי. תוותר! אם אתה מוותר, תפדל. אמר, הרב, לא יפה, אתה שמתי בפינה. אתה לא, אין לי בעיה, אתה רוצה או לא רוצה. תקנה את זה. הוא אומר, אני מוותר, תכניס אותי לסוכה. הכניס אותו, היה שבוע שלם איתם, בסופו של דבר אחרי החג הוא בא להיפרד מהרב, הוא בא להיפרד, אני הייתי לא רואה אותו בעיניים, אני אמרתי, חתיכת תאמין לי, קומבינטו. הוא בא להיפרד מהרב, אומר לו הרב, אני מודה לך לכל, באמת לא יפה הקטע שעשית לי. אמר לו הרב, עכשיו אני רוצה להגיד לך, אני מבטיח עם מי מחיצתי. אמר לו למה? הוא אומר, כי עכשיו אתה קנית את זה, מה שנקרא, בזכות ולא בחסד. אנחנו צריכים לזכור דבר אחד, למה אנחנו פה בעולם הזה. כל הסיבה שאנחנו בעולם, בגדול, כאלוקים גזר, ככה על פי חוכמתו יתברך, שאנחנו צריכים לזכות בשכר שלנו בזכות ולא בחסד. למה ככה? אין מתנות חינם, אין כזה דבר. בורא עולם לא נותן מתנות חינם בשבילך, למה ככה הוא גזר? נעמד הכיסוף, נכון. בורא עולם גזר, אחרי 120, אתה תבין למה? כדי שאתה תעמול, אתה חייב לעמול, בא בקלות, הולך בקלות, לכן לפונקציה אגרא. ככל שקשה לך יותר, לכן אתה לא תפסיד בחיים אבל, אלוקים הוא כל כך טוב שלא תפסיד, נגיד אדם יש לו אישה רעה, נו, לא נעים, אבל תכלס הרי הוא יפסיד מזה? לא יפסיד, למה הוא לא יפסיד? א', אין לו גיהנום, נכון? ככה חז"ל אומרים, לא, גם בעל רע, אם יש פה נשים ששומעות אותי כאילו, זה אותו דבר. אדם, הגמרא אומרת שאדם יש לו אישה רעה, לא רואה פני גיהנום, נו, לא שווה את זה? כמה זמן זה פה? אתה מריץ אותו, אחי. זאת אומרת, גם אם יש לנו צרות, אתה לא תפסיד מזה, חמוד. רק מה, נכון שזה לא נעים, נכון שזה לא קל, מסכים איתך לגמרי, אני לא אומר שזה קל. רק אני אומר שאנחנו צמודת, באנו פה לעולם לעבוד, זה העולם של עבודה. ולכן אנחנו באנו לעבוד, אנחנו נעבוד, ואנחנו עושים אפילו דברים ש... לצורך העניין לא הכי קלים לכל אחד מאיתנו, אבל אתה תעשה את זה בסופו של דבר, אתה תראה סוף הכבוד לבוא. ולכן אני אומר את זה, אין עוד מלבדו, זה מה שאני חייב להכניס לעצמי לראש. כל מה שקורה איתי, כל מה שקורה עם אשתי, עם הילדים, עם השכנים, עם הכל, זה הכל, זה אשליה שזה משהו אמיתי, זה סך הכל ניסיון של בורא עולם. ולכן גם יוסף הצדיק, שנגיע אליו היום הלילה, כולם מכירים את זה, אבל אתה יודע מתי הוא נקרא יוסף הצדיק? רק ברגע שהוא עמד בניסיון עם אשת פוטיפר. כל השאר, למה אברהם אבינו נקרא אברהם הצדיק, יצחק הצדיק, יעקב הצדיק, יוסף הצדיק עומד בניסיון של קדושה, וזה הניסיון של הדור שלנו, בינינו, הניסיון של הדור שלנו, ואפילו על פעם אחת שהוא עמד, לא תגיד עמד כל הזמן, על הפעם אחת הזאת שהוא עמד ברצינות, זה הניסיון חייב, עמד בזה ניצל. ואני אומר את זה לכולנו, מכיוון שתתפסו בבגדו, יהיה צער אותי לתפוס לנו בבגד, בבגידות שלנו, מה שנקרא, להפיל אותנו, להשפיל אותנו, ולא לתת לך תקומה. אחרי הדבר השלישי, כולם מכירים את זה, אבל יש לנו הרי ארבעת המינים,
שהם כנגד דברי הגוף הרי. וחזל אומרים שלך שדרה אחת כנגד לולב אחד, אתרוג אחד כנגד לב אחד, שתי ערבות כנגד השפתיים, ושלושה הדסים כנגד העיניים. איך נקרא הדס פושט, לא כשר? שוטה. וכולם מכירים את זה הרי, למה אין ערבה שוטה, למה אין לולב שוטה או אתרוג שוטה. למה דווקא הדס שוטה, מה קרה? אומרים חזל שאנחנו הרי יודעים שלנו רק שתי עיניים, מה קרה שלושה הדסים, מה יכניס לנו פה עוד איזה אחד, שיהיה לגיוון קצת. אומרים אדם צריך לזכור, יש לו כבכל עין שלישית. כל הסוכה הזו ללמד אותי, בוא תסתכל טיפה אחרת. ואם אתה חושב שאתה רואה נכון, אתה שוטה, חמוד שלי, אתה שוטה. אני סיפרתם פעם על עצמי, שאני, עם הולדת שלי זה חג סוכות. אני נולדתי ביום הראשון של סוכות. היה צריך לקרות לי אברהם תכלס, אבל הקפיצו אותי יום. אני גם היום שני וגם שלישי, אני יצחק ישראל, יש לי שני שמות, יצחק ישראל. תפסתי גם דומה שני, גם השלישי, למה לא? אבל אני נולדתי ביום הראשון של סוכות. ואני אמר לכם פעם שאצלנו, ברוך השם, הגברים יש לנו אתגרים, כל חג יש לך איזה אתגר. אין חג סתם תהנה, אין כזה דבר. חייב להיות משהו? או איזה מצות בפסח, עם איזה אגדה על הדרך, או בסוכות איזה ארבעת המינים, סוכה. אין כאילו סתם תהנה, וגם אם יש שמחת תורה, אז בואו תסתובב לי פה שעתיים ועם הספר תורה ואני כוח לכלום. או שבועות, תשאר בלילה ער וכן הלאה, יופי יופי. אתה מבין? אין חג, חבר'ה, אישון. תאכלו, תשנו, נהדר. למה לא, מה? למה צריך את הכל להיות קשה כזה, חייב להיות קשה. ברוך השם, לא מתלוננים, כנראה שזה אולי שבת. שבת בגדול, אבל אסור לגעת בשום דבר, אותו לא משנה. זה לא יאמן לך, זה מי שחי למד ללחוץ שבת, זה כיף, אתה כבר רגיל לזה. אני היה לי, עשינו שבת עם סטודנטיות בעיר העתיקה. וחלק מה היה הרצאות, ובבוקר, אחרי התפילה בבוקר, שלחנו אותם להתארח את משפחות חרדיות, ברוב היהודי. להתארח, אתה יודע, שירו מה זה, סטודנטים יכולים להיות חילוניות. ומוצא שבת שאלנו אותם ממה הם נהנו הכי הרבה, מה השאיר להם הכי הרבה רושם? מה? האירוח זה משפחות החרדיות. הם אמרו, זה עשה להם מהפך בחיים. בחיים לא ראינו כזה דבר, כאילו סעודה משפחתית כזאת. אתה יודע, בלי לרגל איזה אירוע, יום הולדת, 70 לסבא. לא. כל שבוע, ואומרת לי, אתם מתלבשים כמו לאירוע ונשארים בבית גם. כאילו, זה קטע כזה. אז נראות שבת. יש בזה משהו מיוחד, אל תשברו, הרב, אצלי בבית זה לא ככה, אצלי בבית זה בלגן, חבל, אני נוגח בו בכולם עוד רגע. אבל הרעיון, אז יש לנו אתגר כל שנה, האתגר העיקרי זה ארבעת המינים. כי סוכה אנחנו כבר משנה לשנה, ברוך השם, יחסית כבר עלינו על הגל, אז ארבעת המינים זה אטרקציה, זה מה שנקרא זה לבחור ולבדוק את זה כל שנה, זה אתגר. עכשיו אני בטח קונה לי ולבנים. כאילו כל הבנים סומכים עליי, אבא אתה תקנה לנו. היה לא משנה באיזה גיל להם, עדיין אני קונה להם. הנקודה העיקרית היא שארבעת המינים אני משתדל שיהיה לי כל מיני ספרים, מה שנקרא. למה הרבה ודאי שהלכה כבר על פרש לפני אתמול נראה לי. ההדסים גם לא בונה עליהם יותר מדי שלא יפלו לי זה עלים, אז אני קונה עוד כמה ספרים. ואתרוג, אתרוג לך לדעי זה אתרוג עכשיו, כל אחד, זה החזוני, זה תימני, זה מרוקאי. אני עושה קיבוץ גלויות, וואלה מביא את כולם. לא את כולם, כולם מה שאני יכול, יש חבד, איזה, יש כל מיני, בלי נדע, אני משתדל, שיהיה לי מוח פרדים. עכשיו, מתי אני קונה את זה? אני אומר לך את האמת. אני קונה את האתרוג היפה, כאילו יש לי אחד, כאילו ספץ, מה שנקרא. זה אני קונה, בלי נדע, שבוע לפני יום סוכות. שבוע לפני סוכות, בסרטים את תשובה אני קונה אפילו. שיהיה לי שוב הדעת, קניתי, זהו, אני רגוע. אני מסודר. עכשיו אני קונה ספרים. מתי אני קונה ספרים? שהמחירים יורדים. מתי המחירים יורדים? יום החג. עכשיו, אני גר בקריית ספר, זה עיר חרדית. אתה יודע מה הולך שם? זה באמת, זה שווה לבוא לראות ערים חרדיות רק כדי לחוש את האווירה. עיר חרדית, בוא קרוב ל-50,000 איש, 50,000 איש, יש לנו יותר אפילו, 50,000 בעיר שלנו, כולם עושים סוכות, תחשוב מה זה. כולם! קח משפחות, כמה 50,000 איש, כמה משפחות זה? אצל החרדים, 5 משפחות, סתם. תחשוב מה זה, כולם סוכות, כולם ארבעת המינים. אתה יודע מה זה כל הגברים ארבעת המינים? זה לא נתפס בך, זה כמויות. בקיצור, אז אני גר מול שוק ארבעת המינים העיקרי בקריית ספר. אתה יודע מה זה, אני מהמרפס יכול לראות מדד המחירים. אז אני אומר לך, אם אתרוג עלה לפני ערב החג 150 שקל נגיד, בערב החג יעלה כבר 70 שקל, 3 לפני החג זה 60 שקל,
שעתיים 50, שעה 20, 10 דקות לפני כניסת החג, זה 3 ו-3 שקלים, אני אומר לך. מבצע, אתה יכול להעמיס את המסקיות. מלא, אתה גם סחורה נשארת, עכשיו מה זה? עכשיו הבעיה שהעיר שלנו משתדלת להיות נקייה ומסודרת, אז יש פקח של העירייה שלא נותן להגיע לסוף החג. הוא ב-12 בצהריים סוגר דוכנים. פנה למה כל? בלגן, אתה יודע, צועקים! פנו! עכשיו, זה עת רצון פעם בשנה. זה חלון הזדמנויות. עכשיו, אני לא יכול לבוא לקנות בשוק ארבעת אבנים ברגע האחרון. למה? כי כל מי שמוכר שם, זה השבבניקים מהשכונה מהעיר שלנו. עכשיו, הם מכירים אותי. שאם אני אבוא ברגע האחרון, הנה הרב פנגר. וואלה, בא ברגע האחרון. תראה איזה קמצן! עכשיו, הם לא יודעים שכבר קניתי, סליחה, זה ספרים, חבר'ה, זה ספרים, כבר קניתי, חבר'ה, הוצאתי על זה איזה 500 שקל, לא יהיה הרבה יותר. חלס, רדו מני. אז אני לא בא עם שלט, חבר'ה, ספרים, זה ספרים, הכל בסדר, אני לא בא עם שלט כזה. אז, מה? כל מה יתרוג, סליחה. כן, זה, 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 מה, הם לא יודעים שקניתי אותו. לא כתוב על הפנגר. אז מה אני עושה? אני שולח את הבנים שלי. שמה הבאתי אותם לעולם, מה שנקרא? חלס, שיביאו לי אתרוגים. אז אני שולח את הגדולים, יאללה, תביאו לי אתרוגים. למה אחד? לא רוצה, לא רוצה, יאללה, תלכו כולכם. אז לפני שנתיים זה היה, הם באו לי ביציאה, אבא, אנחנו לא הולכים. אמרתי, מה? אנחנו לא הולכים, אבא. עכשיו, תבין, אני לא שביקשתי מהוד רוממותכם, בבקשה, תקנו לארבעת המינים. לכו נה לעולם, אני מאכיל אתכם כל יום. לא, באמת, מה ביקשתי בשביל... תראה, אני קניתי לי כבר, קניתי לי, אני אקח את שלכם, אני אקח, אבל זה אותו סוג כמו שלי, אז זה לא שווה לי. טוב, אבל אני אבא רך, תבין, אני למדתי, ואני אומר לכם, עצה ממני, תאמצו אותה, אתם לא יכולים לקבל אם יש רבנים, אנחנו נשגידו לך אחרת, אני משתדל להיות רך, באמת אני לכם. ככל שתהיה קשה, לא טוב בדור שלנו. בדור שלנו לא טוב, לא טוב. הילדים, אופה. אומר לך, אני הלכתי לבקר אצלנו בקרית ספר, היה לי המוץ של אחד הרבנים אצלנו, הייתי חברות, יש לו 5 שנים, קוראים לו הרב קרב. הרב משה מרדכי קרב, אחד מבית צדיק פרוש, אומר לך, תלמיד חכם בקנה מידה. הוא היה לומד כולל פרושים. אתה יודע מה זה 10 שנים אחרי החתונה, למד כולל פרושים. כולל פרושים, הוא יוצא מהבית, חוזר רק בשבתות, וגם לו כל שבת. כמו בחור ישיבה, נשוי. בקיצור, אז למה אני אספר לכם עליו? הוא אמר לי, הלכתי לנחם אותו שנפטרה אמא שלו. הוא אומר לי שאבא שלו, אם הוא לא היה קם בבוקר, היה שובר עליו מקלות. תחשבו על זה. תנסה. הבן שלך לא קם. קח את המטאטה. כוון עליו. אפריקו, יחד אחד אפגן. אבו כביר, חכה לך. או המעצר או החלק השני של הפתולוגיה. אנחנו דור אחר, חבר'ה, דור אחר. תורידו לחץ מהילדים בכלל, אני אומר לכם. תורידו לחץ, לחץ, תורידו לגמרי. ואני אומר לכם, הילדים של הדור שלנו מתמודדים עם דברים שהדור הקודם לא התמודד, אני אומר לכם. זה דור של טכנולוגיה. וזה דור שהילדים, תחשוב מה, עם מה הם מתמודדים. אתה יש לך יצר רע, בסדר? ואתה בן 40, 50, לא יודע בן כמה אתה, ויש לך יצר רע. קח את היצר רע שלך לילד בן 15, 17, 18, 13 וחצי, תכפיל אותו פי 20. תחשוב, הוא לא נשוי, תחשוב, רק על הקטע הזה, הוא לא נשוי. תחשוב שאין לו כלים להתמודד עם דברים בחיים בכלל, אין לו כישורי חיים. אתה בן 40, 50, 60, לא יודע בן כמה אתה, פיתחת עם השנים כלים. איך מתמודדים, איך מכילים את עצמנו. אתה אדם בוגר, ובינינו גם לך יש קשיים. תודה, גם לך יש קשיים. נו, ואתה בן 50 קשיים, אז יהיה בן 15? בוא נעשה נס בך שהוא עם כיפה על הראש, אני אומר לך, נס, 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 נס. לך קשה לקום בבוקר, מה אתה קם בבוקר בשמחה, בין... אולי אתם כן, לא יודע מה. אבל אתה לא קם, יש תפילה, תן לי תפילה עכשיו. אולי אתה עדיין באורות, אשריך, אם אתה עדיין שם, זה שלא יהיו לך שלטרים, אבל... אם אתה שמח, שמח, נו, אבל הבן שלך, בפרט אם הוא נולד לזה, אם הוא נולד לזה, מגיל אפס, אתה מבין, יאללה, בוא נתפלל עכשיו, יש לו איזה מורה מאפן בבית ספר או בחיידר איזה רבי עם עקום. תחשוב איך הוא מרגיש, באמת, איך הוא מרגיש, תחשוב איך הילד מרגיש. איך הילדה מרגישה, ואם לא, הוא לא נולד לזה, חזרת בתשובה, פתאום לקחת אותו מבית ספר חילוני, בוא, אתה לומד תורה היום, אחי. זה הדבר הכי טוב בעולם. אין בעיה, בסדר, אבל לא בא לו עליך, אתה מבין, לא בא לו הקטע הזה בכלל עכשיו. תורה, מה תורה, לא, לא בא לו.
תחשוב, וזה, אני אומר לך, יצרה הזאת, בלי הטכנולוגיה. ואז יצרה הכניס לו לראות בטלפון משהו, בופ, זהו. עכשיו הוא מרגיש מבולבל, יצרה יושב עליו, חופר לו במוח. יא אפס, יא גמור, הלך עולם הבא, אין לזה תשובה בכלל, אתה יודע את זה? זהו, ועכשיו מה אתה רוצה ממנו שיהיה בשמחה? בא לו למות, אני אומר לך את האמת, בא לו למות. ולכן תורידו לחץ מהילדים, תורידו לחץ, תעודדו אותם, תכילו אותם, פרגנו להם, כל הכבוד להם. הוא לא קם בבוקר בזמן, אז הוא לא קם. שהילדים לא ישמעו אותי, מי שלא קם בבוקר חבל לכם בזמן. זהו, זמן קריאת שמע, אבל לא משחקים את זה, אוקיי? מובן לא יכול לתקון. אבל אתה אני אומר לך, בסדר, אולי תפלל בנץ, אתה לא יודע אפילו. הוא הלך וחזר כבר, אחי. אני אומר את זה בכוונה כדי שבאמת תשחררו לחץ מהילדים, תעודדו אותם, יהיה בסדר, הילדים שלכם הם לא טיפשים, הם יודעים את האמת, ובפנים בפנים הם רוצים להיות טובים, הם יהיו טובים, אני אומר לך, ואתה תראה את זה הרבה פעמים ולא להפסיק להתפלל לילדים. כי לא פעם ולא פעם אני ראיתי את זה מכם, ילדים טובים בהתחלה לא ממשיכים להיות טובים בהכרח. וילדים לא טובים בהתחלה לא בהכרח ממשיכים להיות לא טובים. אתה רואה לפעמים מהפכים, ילד שגרם לך הכי צרות פתאום נהיה כוכב, ואת שרשת הולכת אחד מגדולי הדור, נהיה אחד מת, אני יודע, השם יעזור. התחיל לגדל עיזים פתאום, מה עיזים? נה לעולם, ואיזה עיזים, אתה גם כן, בניתי עליך גדול הדור. בקיצור, אז הילדים שלי אמרו לי לא רוצים, אני חוזר לסרט שלי. טוב, אמרתי, אין בעיה, לא רוצים, כנראה למדו תורה כל הלילה, אי רצון. ועכשיו הם עייפים, רוצים לנוח, שיהיה להם כוח לחג, יכול להיות. אמרתי, בסדר, לא צריך. כי תכלס יש לי, אני לא באמת, אני לא אוהב לכפות, יש לי סך הכל, זה לא שאני חייב את ה... טוב, הלכתי למקווה, אני חוזר, המקווה 12 בצהריים היה. זה, אני אומר לך, החלון הזדמנויות האלה. אני רואה את הפקח מפנה, אני רואה את רוגים עפים באוויר. אמרתי, אני חוזר, תופס את הילדים באוזניים. באוזניים אני מביא אותם לפה עכשיו. כאילו, רצתי הביתה, אני בא לפתוח את הדלת נעולה. מי נועל את הדלת? מי? לא, מי נועל את הדלת? זה באמצע היום, מי נועל את הדלת? ואני אגיד, לא, לא, אף אחד לא פותח לי. עכשיו, זה עניין של כמה דקות, תמיד זה כמה דקות. הוא סוגר, נגמר הבסטה. עכשיו, לא פותחים לי, לא פותחים! עכשיו, אין לנו פעמון, שלא יקדחו לנו כל מיני חיילת, יש כאלה, אתם, אני לא יודע, אתם מגיעים פה במושבים, אתה יודע מה זה בית משותף, אחי? אתה יודע מה זה 30 משפחות? תחשב, כל 30 משפחות תכפיל ב10 ילדים, זהו, מה, כולם, אנחנו צריכים ריבה, או... זהו, אתה נהיה פה תחנת רכבת, חלס, כנסו לי הביתה, וזהו, תנעלו לי את הבית וזהו, חלס. בקיצור, לא, יש דברים יפים גם, בסדר, לא יודע מה. אני אומר לך, אתה מתחיל אצלנו סבירות שמעת בסוכות, כל הבניין שר איתך אותו שיר. כן, זה לא יפה. אני יודע כבר את כל הצרות של כולם בבית, אני יודע איזה ילדים מופרעים, הייתי פה, זה משפחה טובה, אתה יודע איזה משפחה טובה. 8 בבוקר, שמעת ילדים, לכן קוראים לזה זמן שמחתנו. אתה ראית בתור שרק אצלך בבית זה הצרות. פתאום שם, אה, כולם כאלה, תאמין לי. הנה, אלף לפה מלט, איך הוא צועק עליה. טוב. בקיצור, למה אני מלחם את זה? הדלת נעולה, אין פעמון הזה, אני דופק. אמרתי, אולי לא שומעים אותי. אבל אני שומע דיבורים מאחורי הדלת. אמרתי, בוא נעים, הם פותחים את הדלת, אני מדביק אותם אחד אחד עכשיו. תפתחו, תפתחו כבר. פתאום נפתחה הדלת. איך נפתחה הדלת, אני נכנסתי לחנך אותם. איך שנכנסתי כולם, מזל טוב שתזכה לשנה הבאה. עשו לי מסיבת הפתעה. כי אני אומר שלי בחג. ואשתי כבר אמר לי, אתה בחרת היום להיוולד, שתהיה לי בריא, אתה לא יכול להיוולד באמצע שבוע, נורמלי? לא, כי לפעמים שוכחים אותי באמת, כאילו, אוי, היה מולדת לאבא, לא נורא, שנה הבאה, בעזרת השם. שכח גם אתכם. בקיצור, עשו לי סביבת זה מסביבת הפתעה, אז אני בצד אחד כאילו, יואו, זה חמודי, אתה יודע מה, אבל כאילו, אבת המנה, כאילו. עכשיו, למה אני אספר לכם את זה? כי תכף הייתי בא הביתה בריצה מארבעת המינים, והייתי רואה שלט על הדלת. והיה כתוב על הדלת, אבא יקר, לא הלכנו לקנות לך ארבעת המינים, לא בגלל שאנחנו עצלנים. כי החלטנו, הבנים הגדולים, לנסוע לירושלים היום, לקנות לך משהו שאם ממש אתה מאוד רוצה. ומוכרים את זה דווקא היום. אז נסענו שלושתנו לירושלים, חזרנו עכשיו, אנחנו נעלנו את הדלת כי הבנות שלנו נפחות את הבלונים. אל תנסה לפתוח את הדלת כי לא נפתח לך, באמצע הקישוטים. כבר נפתח לך באהבה הילדים. תראה, היה כזה פתק? זה מה זה מרגש אותי? איזה חמודים כאילו. הם חשבו עליי.
אבל לא היה כזה פתק. ובינינו אף פעם אין כזה פתק. אז אם הייתי יודע שכל מה שקורה לי בחיים, כל העיכובים שלי, כל הקשיים שלי, כל הבלגנים שלי, זה הכל, תבין, בשבילך, חמוד, בשבילך. ולכן אתה תראה שאחרי 120 זה לפעמים צרה אגרה. ודווקא הקשיים שהיו לך, דווקא הדברים הלא טובים, זה מה שתרוויח הכי הרבה. דווקא התפילות הארוכות, ודווקא השבת היותר קשה, ודווקא אשתך שעשתה לך פה זאת, דווקא זה יהיה לך הזמנים הכי עיקרים, הכי עיקרים. אנחנו רוצים חיים טובים, בעזרת השם זה אחרי 120. או שנלמד ליהנות ולחיות את החיים עם הקשיים. אל תחכה שמי יעברו, אין לך מה לחכות. תהנה כבר עכשיו מכל דבר קטן. תתחיל להעריך כל דבר קטן שיש לך. ואני אומר לך, זה בוודאי שזה אפשרי. אם אני אתחיל להעריך כל דבר קטן שיש לי, ויש לנו, כל אחד מאיתנו יש לו, זה לא שאנחנו אין לנו כלום. יש, אנחנו רוצים יותר, לגיטימי. אבל תזכור שאם אתה תעריך כל דבר קטן שיש לך, ואתה תזכור לא לפספס רגעים. אומר, הייתי בארצות הברית, אז היום איפה שהיו מגדלי התאומים, יש אנדרטה. סיפרו לי שהיה אחד בשם פיליפ פטיט, אדם צרפתי שחי היום, אתה יכול לחפש אותי, תראה אותו. פיליפ פטיט הזה, הוא יום אחד, שש שנים, זה היה 1948 נראה לי, או 53, אני לא זוכר, אני מנה, לא משנה. הוא ישב אצל רופא שיניים שלו, אצל רופא שיניים יש כאלה אלונים, אתה יודע, שאתה מחכה. הוציא אחד האלונים וראה שהולכים לבנות את מגדלי האטומים. הוא לוליין, לוליין, הכוונה יש לו קטע של טריקים וזה. הוא אמר, אוקיי, בונים את הבניינים האלה, אני הולך ללכת ביניהם, על חבל, לקשור כבל ברזל מיוחד, בין שני הבניינים, ואני הולך ביניהם. זה הקטע שלי. ששנים עבד על זה, תקשיב טוב. ששנים בנה דגם של התאומים, שכר מסוק להגיע למעלה כדי לראות את עוצמת הרוח ואת הלחות ביום שהוא ירצה ללכת. התחפש לעיתונאי כדי לבדוק את הסיקיורטי, את הביטחון, איך להיכנס, איך לעשות. תכנן הכל, תבין, אף אחד לא יודע שום דבר, שבוקר אחד פתאום רואים, תבין, כל מנהטן, הבן אדם הולך, פרס, היה לו כבל של 200 קילוגרם, משהו שם, הפקה ענקית, הולך על בין שני הבניינים. תבין, חצי קוסם כזה, אבל עשה את זה, סיפור ידוע, מה זה כל העולה שם, משטרה למטה. רד למטה, רד למטה. שם לא רוצה, בוא תוריד אותי. תחשב, אי אפשר להתקרב אליו, מה אתה עושה? אתה לא יכול להגיע אליו, בוא נהיה פה. יתנענע את החבל, אתה תהרוג אותו. צפצף על כולם, וכולם עומדים בחור למטה, ואתה צוגיים כזה כאב, הולך ומתיישב, ואופניים כאלה, מה אתה? אני אומר לך, בלי כבל של חיבור, בלי כלום. מתאבד, אני אומר לך. מופע לא יאמן אחרי 25 דקות, הוא יורד, המשטרה לקחה אותו לחקירה, לא עשו לו כלום תכלס, כי וואלה, הביא הופעה. אבל למה ספרים את הסיפור הזה? כי הבן אדם שכר צלם, שיצלם. והצלם נרדם לו. פספס הכל. שאתה עכשיו, זה לא כמו היום, וואלה, הטלפון, יש לו מלא בקאפ כאלה, חיפוי. הלך הצילום! פעם אחת בחיים עושה את זה, שש שנים עובד על זה, הביא את ההופעה של החיים שלו, היה צריך להתפרסם בגינס, לא יודע מה. לפעמים אתה יכול לפספס את הרגעים הכי חשובים בחיים שלך. כי אתה ישן, אתה מבין? אתה ישן. ולכן תזכור מה שאני אומר לך, להבא, אם יש לך איזה ניסיון, אני אתן לך טיפ לדעת איך הניסיון הזה מגיע. בדרך כלל חייבת להיות תקופה לא טובה לפני תקופה טובה. אם אתה רואה שיצר מתגבר עליך, אתה מרגיש פתאום, וואי! עכשיו זה לא יאמן, כי נגיד יומיים לפני כן או יום לפני כן לא הרגשת שום בעיה. הכל היה בסדר, הרגשת אפילו טוב. בדרך כלל אחרי תקופה טובה לאורך זמן, מגיעה תקופה של ניסיונות. ואחרי תקופה של ניסיונות נפתחים דברים חדשים. רק תזכור, התקופה של ניסיונות היא זמנית. זה כמו סוכות מה שנקרא, זה שבעה ימים ונגמר. או שאתה חוטף מה שאתה חוטף עכשיו, או שנגמר לך. יש לך סוכה, כל דקה שאתה נכנס שם, זה מצוות עשה מן התורה. אתה יודע מה זה? כל דקה שאתה נכנס לשם. בבית, אל תוביל בבית, כנס לסוכה, כנס לסוכה. תעבור דרכה, שב שתי דקות, תצא. לא יודע מה, תחטוף כל דקה שאתה יכול. זה נגמר וזהו. וארבעת המינים שאלו, סתם דוגמה, 250 שקל, 500 שקל לארבעת המינים. עוד כמה ימים לא היו שווים שקל עליך. שקל! מה, תקח את הלולב, זרק אותו, אין מה לעשות, אתרוג, ריבה, שנגעת בזה, תודה רבה.
הכל נגמר, להראות לך כמה העולם הזה הרי, ותחטוף מה שאתה יכול. מה שאתה יכול. ואל תחשוב שאתה בסדר. אם אני חושב שאני בסדר, נגמר הסיפור. אני צריך לשאוף כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. להוסיף בתורה. כמה שיותר לימוד תורה, מה אכפת לך? השבת הזאת אתה יכול ללמוד בסוכה ולימוד תורה. מה? גם מצוות עשה מן התורה, גם לימוד תורה עצמו. תחטוף מה שאתה יכול, מצד אחד. מצד שני, אל תחשוב שאתה בסדר. כן, בך, אני נמצא ברדיו. היה ראינו איזה בחור, כלומר, אז הוא אמר שהוא היה באיזה אירוע חברתי. והוא שתה שם 7 משקאות אלכוהולים, והוא יכל לנהוג אם הוא היה רוצה, הוא אמר, אני הייתי מספיק זה, אבל הזמנתי מונית, נסעתי במונית. אז כולם הגיבו לו לרדיו, כל הכבוד, וואלה, איזה דוגמה אישית, יפה מאוד. ואז חבר שלו שלח גם כן הודעה לאולפן, הוא אמר, אחי, כל הכבוד שלקחת המונית. אבל המסיבה הייתה אצלך בבית, אז לאן נסעת? זאת אומרת, לפעמים... אתה חושב שאתה בסדר, והנה אני, תבין, ברוך השם. לא, אני ברוך השם, יש לי פעם בשבוע שאני לומד תורה, ברוך השם אני נותן צדקה פה ושם. אז ברור שאנחנו צריכים, כל אחד מאיתנו, אני אומר את זה לעצמי, יכול הרבה יותר, הרבה יותר בתורה, הרבה יותר גמילות חסדים, הרבה יותר בתפילה. ולכן שוב פעם, אתם רואים לבד, אני אומר לך את הפעילות שיש לכם פה במקום, מצווה גדולה מאוד לעזור להם, אני אומר לך, תחשבו מה זה, תחשוב איזה הפקת ענק זאת, איזה הפקת ענק שאין לך אח ורע בכל מדינת ישראל, אני אומר את זה באחריות, אני מסתובב הרבה. אין מקום כזה. מהבוקר, עד ערב, זה לא רבנים בלי, לא קשור לפנגר, זה לא רבנים שבאים בשני שקל, אתה מבין? רק בשבילכם, רק בשבילכם, תחשבו איזה זכות זאת, אתם מבין, מכל האזור מגיעים. זה אנשים שלא, אף לא מתפרנס מזה, מה שנקרא, מצווה גדולה מאוד לעזור להן, צדקה, זה מקום של לימוד תורה. אני רוצה לאחל לכולנו שנזכה למועדים לשמחה, לחגים מזונים בששון, נזכה לחג שמח, בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן כן יהי רצון. חזק וברוך.